תשמע, זה יסוד גדול מאוד. אם אתה מעריך את עצמך, אתה מחשיב את עצמך, אתה יודע את הערך שלך, רק אז אתה יכול להצליח בחיים, ורק אז יעריכו אותך, ורק אז תגיע למקומות גבוהים. שמע נא ידידי וראי, זה סוד עצום ונפלא מאין כמותו, מאין כמותו. אם תחיה ותרגיש כך, לא יהיה אדם בעולם מאושר ממך, ותגיע למקומות גבוהים עצומים ונשגבים מאוד. ואני אפרט את דבריי. אחד הדברים הקשים ביותר שיש בדור שלנו, מה זה? איי, אין ערך עצמי, אין ערך עצמי. אני קורא לזה גם ענווה פסולה. ענווה פסולה, תגיד לי, מה קורה איתך ביום יום? לא, אני אדם פשוט, אני חי למחייתי, בבוקר הולך לומד, פשוט. אולי תגיד איזה דבר תורה כאן, אתה יכול להגיד, לא, מה אני, מה חיי? הוא חי בצניעות כל כך אמיתי, אבל זה פסול לפעמים. תשמעו טוב את היסוד הזה. מי לא שמע על רבי עקיבא? רבי עקיבא הענק שבענקים, היה הענק שבענקים, לא. רבי עקיבא. רבי עקיבא היה אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מה זה ואהבת? מה זה ואהבת לרעך כמוך? שעליך לאהוב את רעך, מה זה רעך חברך? בדיוק איך? כמוך, כלומר, עליך לאהוב את החבר בצורה באמת משמעותית מאוד. מצד שני, אותו רבי עקיבא אמר במקום אחר משהו אחר. מה אמר רבי עקיבא במקום אחר? חייך קודמים. איך זה מסתדר ביחד? איך המשפט חייך קודמים שאמר רבי עקיבא מסתדר עם המשפט ואהבת לרעך כמוך שאמר רבי עקיבא? תשמעו טוב, זה יסוד מדהים. מי ששומע את זה ומבין את זה, הוא יחיה באושר ובאושר. איך אתה יכול להגיע לדרגה שאתה אוהב את רעך, שאתה אוהב את אשתך, שאתה אוהב את הילדים, שאתה אוהב את החברים? איך אתה מגיע למצב שהוא באמת אוהב, יש בו אהבת ישראל אמיתית? רק אם קיימת את המאמר הקודם של חייך הקודמים. אתה מעריך את עצמך, אתה מחשיב את עצמך, אתה מכיר את ערכך, תגיע למקומות גבוהים אחר כך. אתה לא מעריך את עצמך, אנשים מזהים את זה, מרגישים את זה. וכך גם מתייחסים אליך בדיוק. וזה היה, על פי אחד המפרשים, החטא של מי? של המרגלים. זה היה החטא שלהם בדיוק. אני אכנס לארץ ישראל? לי מתאים ארץ ישראל? ברולם יביא לי את ארץ ישראל? מה אני, מה חיי? מי אני אקבל את ארץ ישראל? הם לא האמינו בעצמם. הם לא האמינו במה שמגיע להם. הם לא האמינו כמה הם גבוהים וגדולים אצל בורא עולם. על ידי ודרכי בורא עולם ייתן את ארץ ישראל לעם ישראל? מה אני? כלום! אני עבד נרצע, שפל, בזוי, נבזה בעיניו נמאס. מה אני? כלום! לא העריכו את עצמם, לא החשיבו את עצמם, לא הכירו במעלתם. לכן הגיעו לאיפה שהגיעו, לשאול תחתית ולרמה שהם דיברו שרה נגד בורא עולם. היה מלמד באחד הישיבות כאן בירושלים, אני לא רוצה להזכיר את עצמם בין הישיבה. יום אחד הוא קיבל פתאום איזו חולשה כזו. אני מלמד בחורים בישיבה? אני? זה גאווה! ככה הוא התחיל להגיד לעצמו, משבחים אותי, נהנים מהתורה שלי, אני ככה מקבל תפקיד מכובד כביכול. אני! לא מגיע לי! לאדם באמת לא. הוא החדיר לעצמו, זה נקרא ענווה פסולה, שהוא לא שווה כלום. מאון לאון הוא ירד, עזב את המשרה שלו. שימו לב, ישב בירקת בית המדרש והתחיל ללמוד לבד, לעצמו, אבל בלי ללמד לאחרים. למד לעצמו. למד. הגיע למצב של דיכאון, של דכדוך. כל אלה שהיו לידו, הוא לא, מה אתה? מה אתה שווה? מה נהיה ממך? הגדירו אותו, אתה עבד בטלן, זה ההגדרה, שהגדירו אותו. הוא לא האמין מה שקורה לו. אני אומר לך, תבז אותו החבר שלו, אחד החדרים הכי טובים שלו. אמר לו, רובן, אם אתה לא תטפל בעצמך, אף אחד בעולם לא יכול להוציא אותך מהמצב שאתה נמצא בו. מה אתה מתכוון? אתה יודע מה הערך שלך? תעזב אותך, איזה ערך, אני אדם פשוט, אני אדם צנוע, אני כלום, הוא התחיל עוד פעם להחדיר לעצמו. הוא אומר לו,
בגלל שאתה מתייחס לעצמך ככה, הם אחרים מתייחסים אליך ככה. ואם אחרים מתייחסים אליך ככה, אתה לעולם לא תפרח ולא תגדל. אתה תהיה לעולם סוג ג'. מה טוב, מה אני אעשה? אז... מה, אל תתגאה, כמובן שלא. אגב, זה שני דברים שונים לגמרי. זה... אם אדם מעריך את עצמו, זה לא אומר שהוא מתגאה, זה ממש לא קשור אחד לשני. ממש לא קשור. אם אדם מכיר בערך שלו, מכיר ביכולות שלו, מכיר בעוצמות הנפש שלו, זו הענווה הכשרה. הוא לא הולך עכשיו עם שלט ברחוב ואומר, אני מוצלח ואני כישרוני ואני בעל משרה, או לא, זה לא אמרנו. הוא לא עושה, לא בא, דורש דרשות מול כולם, אני ואני, ממש לא. הוא בתוכו, הוא בתוך עצמו, הוא עם אשתו, הוא עם הילדים, הוא בתוך עצמו, זה לא קשור לאף אחד. זה נקרא ערך בסיסי ומהותי, שכל אדם חייב שיהיה בו את הדבר הזה. מה, בוא תתחיל להגיד לאשתך מהיום את המעלות שיש בך. לא טוב, אני אעשה את זה. תשמעו אותו, זה משהו מרתק. במשך שבועיים, בא אליה כל ערב שהוא חזר מהזה, הגיע לבית, שתראי, הספקתי היום ללמוד, איזה יופי, התחלתי להבין את החומר. התפללתי בכוונה. איזה יופי, קיימתי מצווה, עשיתי את זה ואת זה. התחיל להרשים את עצמו, לדבר עם אשתו עליו, על המעלות שלו. על המעלות שלו. אחרי שלושה שבועות, הגיעו אליו 20 אברכים. באותו מקום שבו הוא למד, אמרו, אנחנו רוצים שתהיה הרב שלנו, הראש כולל שלנו. אמר, אני, מה קרה שרציתם פתאום? התחלנו להכיר במעלה שלך. איזה אדם מכובד אתה, איזה אדם מיושב בדעתו, אדם מוכשר, אדם רציני, אדם כל כך טוב. התחיל ללמד אותם, היום הוא אחד מרבני ירושלים. אנשים לא יודעים מה היה העבר שלו, זה אני יודע מה היה העבר שלו. הוא הגיע לרמה כל כך גבוהה וגדולה, שאני אהיה דמות מאוד מוכרת ומכובדת שמשפיעה ומצילה הרבה מאוד נפשות. אתה מעריך את עצמך, אתה מחשיב את עצמך, אתה מכיר ביכולות שלך, רק כך תציל את עצמך מרדת שחת, מליפול לשאול תחתית. אם אדם לא מכיר בערך עצמו, הוא מתיר לעצמו לעשות דברים חמורים ואסורים. חוץ מכבודכם, להגיע למקומות לא טובים. להתעסק בדברים ממש לא טובים. לאכול ולשתות וכן הלאה, דברים לא טובים בכלל. כרגע שלא מעריך את עצמו, אז מה, אני כלום, אני פשוט, אני מזכיר, אני ענב, אני זה. אז הכל הוא מתיר לעצמו. רגע שהוא מחדיר לעצמו, לא, אני לומד תורה. אני יהודי שומר תורה ומצוות. אני בעל ערך. אני בן מלך, בן של בורא עולם, יש לו ערך עצמי. הוא לא ייפול, הוא לא יחטא. הוא לא יעשה שטויות. גם אם הוא יעשה, זה יהיה הרבה פחות מאשר אחרים. גם אם הוא יעשה. הדבר הבסיסי שמצופה מיהודי, זה ערך עצמי, כבוד עצמי, תכיר בכוחות לך. וזה היה חטאם של המרגלים, ולכן הם גרמו לכל עם ישראל. והוא כל כך קשה מנסוע שאוכלים את פירותיו עד עצם היום הזה. הייתי כותב באחד הספרים, תראו את הלשון שלו, מה שהוא כותב. וזה לשונו. הערכה עצמית זה דבר מאוד חשוב. מחוסר הערכה עצמית נמנעות התפתחויות וצמיחות רוחניות לבן אדם, וגם היכולת להשפיע על אחרים לא קיימת. מי שלא מעריך את עצמו סובל מאוד. כאשר רואים הרבה אנשים שמתמודדים עם זה, זה סימן שהיצר הרע משקיע בהם הרבה כוחות בכדי להפיל בהם את הערכה העצמית. עדיף לו ליצר הרע, תראו מה זה, שאנשים לא יעריכו את עצמם מאשר להחטיא אותם. וואי וואי וואי. היצר מעדיף פעמים לא להפיל אותך בחידול שבת או בגניבה או בגזלה, ממש לא. ומה להפיל אותך? אל ת... מה אתה? אתה פשוט, אתה כלום, תעזוב אותך, אתה כלום בעולם הזה והכל. כל ידע שזה המתכון להפיל אותו אחר כך, כסדר, בצורה רצופה, לשאול תחתית. בעלי המוסר כתבו ואמרו, אין זה שקר שאדם חושב על עצמו דברים טובים ומשמחים, אפילו שאינם נכונים. תראו מה זה. למה? מכיוון שבסופו של דבר, הכל יהפך לאמת אצלו. אתה יודע מה כתוב כאן? אתה מעריך את עצמך, אתה מחשיב את עצמך? דבר שהוא לא אמיתי. אתה ככה, אבל אני מוצלח, אני מאוד כישרונית. איזה כישרונית? אתה בכלל לא כישרונית. אתה מחדיר את זה לעצמך, בסדר, אתה תהיה כישרוני. זה עבודה אמיתית על התת מודע. אבל ידידי, אין מה לעשות, זה המתכון היחיד כמעט, כדי שהאדם לא ייפול לשאול תחתית, שלא יעשה דברים חמורים. למה אתה חוטא? למה אתה עושה עבירה?
למה אתה חי בהפקרות? לא סתם, כי אתה לא מחשיב את עצמך בתור בן של בורא עולם. אתה בן של מלך. יש לך ספר חוקים, אתה חי על פי. היצר רע עדיף לו להשקיע בזה שאנשים יעריכו את עצמם מאשר להפיל אותם לאיסורים ולעבירות. נדע להעריך את עצמנו, שנכיר בערך עצמנו, וכן יהי רצון ונאמר.